בפרשתנו מובא באריכות בדיוק איך היה השידוך של יצחק אבינו. השליח אליעזר עבד אברהם הלך לגבי השידוך של יצחק ורבקה, ויש לנו מזה הרבה ללמוד, כמו שרש"י מביא, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים, מכיוון שיש הרבה דברים בתורה שאנחנו לומדים את זה בגזירא שובע, בקל וחומר, כל מיני לימודים שלומדים מכל מיני דיוקים, שלומדים איזה הלכות, תילי תילים של הלכות, ופה יש פרשה שלמה איך היה השידוך של יצחק ורבקה. אז בוודאי שיש לנו הרבה ללמוד מזה. יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים, יש לנו הרבה ללמוד מזה. והעניין של שידוכים בדורנו זה משהו נוי רבויים, ממש גזירות מן השמיים, שעד כמה שקשה עם שידוכים גם לבחורים וגם לבחורות, ואנחנו צריכים על זה הרבה הדרכות. יש הרבה דברים, כמובן הכל מן השמיים, אבל גם בידי יהודם יכול להיות שהרבה בחורים, אם היה להם קצת יותר שמירת עיניים לדוגמה, אז הם לא היו בוחרים כל כך הרבה, אז היה השידוך נגמר הרבה יותר מהר, וכו'. אני לא רוצה להאריך במידי הרבה דוגמאות מהחיים הגשמיים, אבל והמי וניובן יבינו טוב שהרבה שידוכים זה כמו שאוהבים לומר שהקבר של רבי יוינס בן עזיאל מסוגל לשידוכים. למה? מה זה קשור לרבי יוינס בן עזיאל? מכיוון שהגמרא אומרת במסכת סוכה, כשרבי יוינס בן עזיאל למד, היה שם כזה קדושה, ממש אש, כזה אש היה עד לשמיים, שכל עוף הפורח עליו מיד נשרף. אם עבר שם איזה ציפור, אז הוא נשרף מהקדושה של רבי יוינס בן עזיאל. אז מכיוון שהקדושה שלו שורפת ציפורים, אז יש הרבה כאלו שלא הולך עם שידוכים בגלל שהם ציפורים בראש, שנקרא פייגלכינקופ, יש להם ציפורים כל מיני דגמיות בראש, אז ללכת להתפלל לקבר שלו זה מסוגל. ואני נוהג לומר ששידוך שזה מתאים 20% זה כבר 100%, במילא 100% לא תמצאו. צריכים הרבה רחמי שמיים, מכיוון שיש ברוך השם אלפי בחורים ובחורות מכל הסוגים ומכל החוגים ומכל המינים ומכל הגילאים ובכל המדינות שיש בכלל ישראל, ומחכים לישועה גדולה. ברור שאנחנו צריכים לדעת מצד אחד שהגמרא אומרת מסכת מועד קוטן, מן התורה, מן הנביאים, מן הכסיבים, מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, יש לנו פסוקים שמהשם איש לאיש, שזה מן השמיים, פסוקים מפורשים. והפסוק מן התורה זה פסוק בפרשתנו, ויען לבן בסיל ויאמר מהשם יצא הדבר. אז זה ברור שזה ככה. עם כל זאת מצד אחד צריכים גם לעשות השתדלויות, להתעניין ולשאול, אבל במינון צריכים לדעת את המינון. כמו שראיתי פעם איזה ספר שקוראים לזה השתדלות הבוטח, צריך לבוטח בשם, אבל גם השתדלות. סוף כל סוף ברור שהכל מן השמיים כמה זמן תחיה, ואם יהיה לך לאכול, אבל סוף כל סוף כשאתה רעב אתה הולך למכולת לקנות לחם. אתה לא אומר אם זה נגזר מן השמיים אני אשב בבית והלחם יגיע, לא, אתה הולך למכולת. אז צריך לעשות משהו, וכך בכל דבר. אם חס ושלום מישהו חולה הולך לרופא, אומנם היו כאלה שאמרו שאסור ללכת לרופא, אבל סקייני הקודש הסנזר זיידה אמר שכתוב בתורה במפורש, ורפו ירפא, מכאן שניתן רשיס לרופא לרפוס. צריך ללכת לרופא ולהתפלל שהרופא יצליח, וכשהוא יצליח לדעת שהשם שלח אותו, השם שלח את המחלה ואת הרופא, הכל ביחד. כך גם בשידוכים. מצד אחד אומנם הבריס קירוב אמר שבמילא לא יעזור שום השתדלות, יגיע הזמן, וכל העניין של ההשתדלות והדיבורים השטחנים זה להרגיע את העצבים של ההורים. או עשו משהו, התעניינו, דיברו, אז כך הוא חושב שעשה משהו. לעומת זאת אמר למישהו שהבן שלו התארס רחמוניה צליינה בגיל 30, אז אמר, מה היה לי מכל 10 שנים האלו שכל כך הוציא את הדם שלו, דומם תרתי משמע, גם כסף וגם את הדם שלו ואת המוח שלו בשביל שידוכים, בגיל 30 זה הגיע, אז מה היה לו מכל 10 שנים שהוא עבד כל כך קשה?
אבל זה מאוד מהדברים הקשים שצריכים לשאול, תלמיד חוכם, לא רק תלמיד חוכם, רק גם חוכם בדיוק, בכל דבר מה לעשות. אבל מה שאנחנו מוצאים שמן התורה, מן הנביאים, מנכסים השם איש אל איש, ומוריי ורבותיי, אני רוצה פה להסביר עוד משהו. אנחנו מוצאים בחז"ל בכמה מקומות שחז"ל רוצים להגיד שהדבר כל כך ברור שזה מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים. אז יש דברים כגון שהגמרא אומרת במסכת מלכות שמן התורה ומן הנביאים, מן הכתובים אנחנו מוצאים שבדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. מן השמיים נותנים לו. אתה רוצה ככה? מרשים לך מן השמיים. יש בחירה. כמו שהגמרא אומרת, מוצאים את זה גם מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים. איפה בתורה? כשבלעם רצה ללכת לקלל, קודם אמרו לו מן השמיים, לא תלך עמהם, אבל כשהתעקש רוצה ללכת, אמרו לו מן השמיים, קים, לך איתם. אז אנחנו רואים שנתנו לו. כך אנחנו מוצאים, אם לליצים מיוליץ ולענוב מתנחין. אתה רוצה להיות ליצן? מן השמיים נותנים לך. לא עושים לליצן מן השמיים שפתאום הוא יהיה אילם ולא יכול לדבר. תתלוצץ. אתה רוצה להיות ענב, יהיה לך חן. מן השמיים נותנים לכל אחד בדרך שאודם רויצה לילך מוליכם אויסוי. אז הגמרא מביאה את זה מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים. כך יש גם במסכת בבא בתרא לדוגמה. אני רק נותן דוגמאות עד כמה שהגמרא רוצה להגיד את זה, שהגמרא אומרת שם שתלמיד חכם לא צריך לשלם מיסים. למה? בדרך כלל המיסים בזמניהם זה היה בעיקר לשומרים. בלילה סתובבים שומרים מגנבים, משודדים, מערבים, אז צריכים לשלם כסף לאלה ששומרים בלילה. אז תלמיד חכם, מי שלומד תורה, תורתו אומנותו, לא צריך לשלם. למה? התורה שלו היא השמירה, הוא לא צריך. יש בזה הלכות מיסים לתלמידי חכמים. פה בבני ברק פסק הרב אוזן שגם התלמידי חכמים צריכים לשלם. אני ראיתי את המכתב שלו שהוא כתב לעיריית בני ברק שכן צריכים לשלם מיסים, זה סוג מיסים אחרים. בגמרא גם כתוב שבמקומות שלא משלמים, רק האנשים בעצמם עושים תורנויות לצאת לעיר לשמור, כמו שהיה פעם הגה, דברים כאלו, תלמיד חכם הוא פטור, הוא צריך לשבת וללמוד. אבל לא מסוג תלמיד חכם שהוא קצת גם הולך, עושה כל מיני עבודות מן הצד, הוא גם כן צריך ללכת. יש לזה הלכות כמבואר בחודש משפט, ולא זה הנושא שלנו עכשיו. ברור שאנחנו צריכים ללמוד מזה עד כמה שזה חשוב בתורה. בפרשת נוח כתוב בספר נויה מלמיילך, מסקייני הקודש הרב מיילך, שבכל דור יש מצווה מיוחדת, שהמצווה הזאת צריך הדור לתקן את המצווה הזאת, מצווה מיוחדת. הוא כותב על הדור שלו, של הרב מיילך, לפני 200-250 שנה, הוא כותב שאז היה מצווה של ציצית. כנראה שלא כל כך דקדקו במצווה, הוא אמר, צריכים מאוד מאוד לדעת במצווה ציצית, הוא אמר על הדור שלו. על דורנו אמרו הצדיקים, הדור של אחרי השואה, זה לימוד התורה, לימוד התורה. מאיפה יודעים את זה? מכיוון שבדורנו יש הרבה תורה, מה שכבר לא היה מאות שנים. לא היה מצב שכל כך הרבה לומדי תורה יש, בחורים ואברכים וגם אלה שהם כוי ואיתם לתורה, שהם עובדים לפרנסתם, מקיימים מה שכתוב בתורה, והוספתו דגוניכו, ולומדים תורה, יש קביעת עיתים לתורה. אם זה בבוקר, אם זה בצהריים, אם זה בלילה, יש חיבור לתורה. ולעומת זאת אנחנו רואים עד כמה שזה חשוב, שיש כאלו ודווקא רוצים גיוס בני ישיבות לקלקל את התורה. בגלל, ולקחת בחורים ואברכים שלומדים תורה מהכלל ישראל, זה כמו להפסיק את החמצן. התורה זה החמצן של כלל ישראל. ברור שצריך גם חיילים. אז יש כאלו ויש כאלו. מה יהיה אם כל החיילים יבואו ללמוד בישיבות? אז נחשוב מה לעשות בדיוק, מי יהיה בצבא, מי יהיה בישיבה. אבל כרגע זה המצב ככה, שאסור לנו לחשוב על דברים כאלו בכלל. אז בעניין הזה, גם הגמרא מביאה מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים.
בסדר, כל הדברים האלו זה דברים רוחניים שאנחנו צריכים להביא מהפסוקים. אבל בפרשת ויירא, זה שפרשה קודמת לפני פרשת חיי שרה, מביא רש"י, אברהם אבינו נתן לכל המלוכים לחם, אז כתוב, ואקחו פס לחם וסעדו ליבכם, לאלה שלא הבינו, ויקחה פת לחם וסעדו ליבכם. אתם תהיו שבעים מזה, תסעדו, כמו שמסעדה, להיות שבעים. אומר רש"י, בתורה, בנביאים, בכתובים, אנחנו מוצאים שהפת, הלחם, סועד את הלב. איפה זה כתוב? פה בתורה כתוב וסעדו ליבכם, בנביאים כתוב, בכתובים כתוב ולחם לבב ואין לשיסד. פה כבר צריכים להבין מה זה. אנחנו צריכים פסוקים בשביל זה, כל אחד מרגיש את זה, כל אחד יודע את זה. למה צריך להביא פסוקים שבתורה, בנביאים, בכתובים כתוב שהלחם סועד, הלחם משביע? זה מציאות, כל אחד יודע את זה. יאכל את זה, יאכל את זה, אבל להיות שבעים לכמה שעות טובות זה על ידי הלחם. למה רש"י צריך להביא את זה בתורה, בנביאים, בכתובים? אבל מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת. התורה היא הקובעת את המציאות. במציאות אנחנו לא רואים כלום ולא יודעים כלום. רק מה שכתוב בתורה. בכדי להבין את העניין, אני רוצה להסביר לכם, לתת לכם דוגמה. שרבייני הקודש בעל החפץ חיים, רבייני החפץ חיים, מחבר הספר משנה ברירה, דיבר פעם עם מישהו בענייני אמונה, אמינה בהשם, שהכל מן השמיים. אז הוא אמר לו, עכשיו זה יום, אחר כך יהיה לילה, אחר כך עוד פעם יום. שאל אותו חפץ חיים, מאיפה אתה יודע? מה זה מאיפה אני יודע? ככה היה אתמול, ככה היה שלשום, ככה היה שנה שעברה, ככה זה הולך. אמר לו חפץ חיים, לא, זה לא הולך ככה. בגלל שכתוב בתורה יום ולילה לא ישבותו, זה כתוב במבול. שאז היום והלילה היו מעורבבים, זה היה ביחד או כל רגע משהו אחר, איך שנקרא לזה. היום והלילה היו מעורבבים. אז מזה אנחנו רואים, כשזה לא זמן של מבול, יש סדר של יום ולילה, מכיוון שכך כתוב בתורה, לכן כך זה יהיה, לא בגלל שאתה רואה את זה. זה מה שאתה רואה, זה עוד כלום. כמו שדייק הבריס קירוב, שהגמרא מספרת במסכת ימי, שהילל הזקן לא היה לו כסף, והוא הסתכר כל יום, הוא הזכיר את עצמו להיות פועל, והוא הרוויח איזה מטבע קטנה, טרפיק קוראים למטבע הזה. חצי הוא נתן לפרנסת המשפחה, שיקנו לחם, שיקנו משהו במכולת, וחצי הוא נתן לשומר בית הכנסת. אז היה שהשומר של בית הכנסת היו צריכים לתת לו איזה מטבע. מאיפה כסף לבית כנסת? אתם באים להתפלל ולא חושבים הפעם שעולה חשמל וניקיון וכל מיני תיקונים, ופעם צריך קידוש, פעם צריך סעודה שלישית וכל מיני דברים כאלו, חושבים שזה הולך מעצמו, יש מישהו שמשלם את זה. אז היו בית הכנסת, היה שמאיה ואבטליון, והיה שומר בית הכנסת, תשלם מטבע. כל יום כל אחד ייתן שקל, מגיעים 100 אנשים, אז כל יום יש 100 שקל, אולי גם בשחס מלחמה, רבע 3 פעמים שקל, 300 שקל היום, אז אפשר כבר להחזיק את הבית כנסת. כמו שיש כאלה שיש דמי חבר. אז היה איזה יום אחד שהילל הזקן לא היה לו גם את המטבע הקטנה הזאת, לא מצא איפה להזכיר את עצמו ולא הרוויח כסף. אז מה הוא עשה? אבל הוא רצה להיכנס ולא נתנו לו להיכנס. אז הוא עלה על הגג, על הגג הייתה ערובה. ערובה היה חור בגג שמשם יוצא העשן של התנור, נכנס אוויר. שם הוא נשכב על הערובה הזאת בשביל לשמוע את דברי תורה של שמאי ואבטליון. וזה היה ערב שבת, ליל שבת, זה נקרא ערב שבת. ושם הוא היה כל הלילה, וירד עליו שלג. ואומרת הגמרא, כשהגיע עלות השחר, הגיע עלות השחר. אומרים שעדיין חושך, מה קרה? מסתכלים למעלה, רואים שדמות של בן אדם, יוי ואי בן אדם, עלו מהר על הגג, לראות מה קרה שם.
הם ראו שהיה 3 אמות כמו 3 מטר, זה 2 מטר של שלג היה עליו. הורידו את השלג ולקחו אותו, הביאו אותו ליד התנור לחמם אותו. כך מספרת הגמרא, כך הוא מסר את נפשו בשביל לשמוע דברי תורה. ובזה אומרת הגמרא שמי שאומר שהוא לא יכול ללמוד ושאין לו כסף ואין לו פרנסה, אז תשמע, כמו הלל הזקן עוד יש לך, אז אתה יכול לבוא ללמוד. בדרך אגב, רבייני הבן איש חי אומר, הוא מדייק בגמרא, סוף כזה סיפור פלא. הוא היה שם כל הלילה, תקופת טבת, זה לילה ארוך, לא כתוב כמה שעות, 5 שעות, 10 שעות, אפילו 2 עם שלג עליו של 3 מטר שלג. איך הוא לא קפא? איך הוא נשאר חי? הוא אומר, כתוב בגמרא שזה היה שלג מן השמיים. מה זה שלג מן השמיים? כל שלג מגיע מן השמיים. לא, אומר, זה היה שלג מיוחד. שלג מיוחד הגיע מן השמיים שהוא לא יתקרר, שהוא לא יקפא, היה לו קר, לקחו אותו ליד התנור. עצם הדבר שהוא נשאר חי זה כבר פלא, זה היה שלג מן השמיים. אז מה דייק פה הבריס קירוב? קודם הם לא הסתכלו למעלה לראות האם עלות השחר כבר הגיע, כבר נהיה היום או לא. לא. כשהגיע עמוד השחר, מאיפה הם יודעים שהגיע? הם הסתכלו בגמרא, ולפי הגמרא הם הבינו שעכשיו זה עלות השחר. זה כמו שאני אסביר שהיום מסתכלים בלוח ובשעון. לפי הלוח ולפי השעון זה עכשיו. הם לא היה להם לא לוח ולא שעון, אבל היה להם סימנים בגמורה. למדו את הגמורה ועכשיו זה צריך להיות. אז אם זה צריך להיות עכשיו, למה אין אור? כמו כל יום בעלות השחר יש כבר משהו, ניצוץ של אור. אז הם הרימו את העיניים והסתכלו וראו שם בן אדם. אמר הבריס קירוב, לראות מתי זה עלות השחר, לא מסתכלים על השמיים, מסתכלים לגמרא. שם תראו מה זה. בכדי להסביר את העניין תבינו טוב שיש שיטת רבינו תם. שיטת רבינו תם זה השקיעה, זה רק 72 דקות אחרי השקיעה שלנו. אז לכאורה אם מסתכלים על השמיים כבר נהיה חושך אחרי 20 דקות, אחרי חצי שעה, זה כבר די חושך. אבל אם מסתכלים בתוך הגמרא לשיטת רבינו תם, זה עדיין יום. אני מסתכל החוצה, זה לילה. אל תסתכל החוצה מהבריס, לא מסתכלים שם. לא מסתכלים לרחוב, לא מסתכלים לשמיים, מסתכלים בתוך הגמרא, ולפי הגמרא זה עדיין יום. הגמרא תודיע לנו מה זה יום ומה זה לילה. הכל התורה היא הקובעת. שיטת רבינו תם, כן, רוב הראשונים אומרים כשיטת רבינו תם, וגם רבינו המחבר רבי יוסי מביא רק את שיטת רבינו תם. לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת, בגלל שדוידיס קייני, הדוד של הסבא שלי, הלוי השיניה ורוב, בנוי בכוירה של הדברי חיים מצאנז, אמר שהנושא של רבינו תם והגאונים, העניין הזה, יתברר סופית רק בביאת המשיח. אז אנחנו מותר לנו רק לפלפל בזה, וכמובן להחמיר, מי שמחפש לו חומרות, יש לו חומרות מצוצות מן האצבע שאין לזה שום שורש בכלל, שום עניין. פה יש הרבה ראשונים שאומרים דווקא כשיטת רבינו תם, ואני אומר לכם את האמת, שפעם היה איזה סיפור בבני ברק, שקרה שם איזה מין משהו, והלכו לשאול את הגויין הצדיק רבן לייב שטיימן מורן רויש האישי ולשאול במה צריכים להתחזק. אז הוא אמר להתחזק בקבלת שבת מוקדם, שבבני ברק מקבלים שבת 20 דקות לפני השקיעה, שקבלו שבת 40 דקות לפני השקיעה, כמו בירושלים. כתבתי לו מכתב, אני לא מתערב, אבל יש מה להעיר, מותר להעיר, בכל דבר בתורה מותר להגיד. מותר להגיד אחרת כמו שכתוב פה, כתוב שם, מותר לשאול שאלות. לכאורה לקבל שבת מוקדם, לא מצאנו שיש עניין כל כך הרבה להקדים. יש בזה עניין, אבל לא מצאנו, אבל פה, לשמור שיטת רבינו תם במוצאי שבת, זה מעיקר הדין, כך כתוב בשולחן ערוך, וכמה הרבה ראשונים אומרים ככה, ולשיטתם זה חילול שבת. אם מקבלים שבת 20 דקות קודם, 40 דקות קודם, זה מאוד מאוד חשוב. כתוב ברמב"ם שאנחנו צריכים לחכות לשבת, כמייח לקראת המלך. כשמחכים, כשמלך מגיע, אז מחכים לו בכליון עיניים ומחכים, מצפים, נכון? אבל פה מדובר בסוף חילל שבס. טוב, לא משנה עכשיו את ההמשך של המכתב הזה. אנחנו מסתכלים בתורה, והתורה זה הקובע של המציאות. והתורה קובע את המציאות לא רק בעולם הזה, גם בעולם העליון.
אני רוצה לספר לכם סיפור שאני שמעתי את זה איש מפי איש. מי ששמע את זה מבעל המייסה בעצמו. בעל המייסה בעצמו זה היה הגאון הצדיק רב אברום צבי וייס, שהיה גייבד נווה אחיעזר. יש פה בבני ברק שכונת נווה אחיעזר. הסיפור היה איתו שבמקום שהוא היה רב לפני נווה אחיעזר, אני חושב שזה היה ביפו, ברוך השם נולד בן לאיזה זוג ורצו לתת שם אחרי האבא של האמא, מכיוון שהשם הראשון בדרך כלל זה שייך לאמא. שאלו את האמא מה היה השם של האבא שלך, כידוע קראו לו מוישה. אז היא אמרה תשמעו טוב, היא עברה את השואה והיא הייתה ילדה קטנה לפני השואה, ואת אבא שלה קראו לו רק בשם הגויי, שם לועזי שהיה שם בעיר. היא לא יודעת את השם של אבא שלה. אבל מה היה בכתובה? היא התחתנה, מה כתוב בכתובה? בכתובה התבשה, שאלו אותה איך קראו לאבא שלך, אז היא התבשה להגיד שהיא לא זוכרת, היא לא יודעת. יגידו לה את לא זוכרת, לא יודעת, מולי את גיורת, מי את? אז היא המציאה איזה שם, נגיד אמרה בת מוישה, כך כתוב בכתובה. אבל עכשיו כשמגיע לתת שם, אמרה סתם לתת שם מוישה סתם, זה לא נכון. אז היא החליטה לגלות את האמת. דווקא עשתה טוב, מכיוון שהייתה צריכה להתחתן. אז פה כבר נשאלה השאלה שרב חזקאל אברמסקי אמר שהכתובה פסולה לגמרי, וכל הקידושים הם פה בספק, מכאן שהוא יודע שהוא לקח את בת מוישה, בינתיים אולי זה בת ינקל, הוא לא רוצה, הוא רוצה דווקא בת מוישה. יש פה קידושי טעות, זה כבר לא פשוט, זו שאלה לא פשוטה דבר כזה. נו, הרב של נווה אחיעזר, הרב וייס, שאז היה רב של יפו, לא יודע מה לענות, מה עושים פה? כתובה כשרה או לא, ומה השם שלו, מה עושים? זו שאלה קשה, לא פשוט. אז מה עושים? וקמתו והוליסו אל המוקם אשר יבחר השם אלוקיך ולשק שמו ישום. בכל דור ודור יש לנו את גדול הדור. נלך לשאול את החזון איש. באו לחזון איש ושאלו את השאלה. חזון איש עמד כמה דקות מהורהר. הוא היה בתוך הערעורים שלו. הוא אמר, הוא קרא למישהו שהיה שם, בוא. הוא אמר ככה, עכשיו אנחנו בייס דין, עכשיו אנחנו 3 אנשים, החזון איש והרב וייס ועוד בן אדם, כנראה שגם הוא היה תלמיד חכם, הוא הסתובב שם, היה תלמיד חכם. אנחנו עכשיו בייס דין ואנחנו פוסקים שהשם של בן אדם הזה יהיה מוישה, ולפי זה הכתובה כשרה. זהו, החליט עכשיו שכך יהיה. וכמובן שהחזון איש פסק ככה, אז גם בגן עדן, יכול להיות שבגן עדן עד עכשיו קראו לו ינקל, בגלל שזה היה השם האמיתי שלו, עכשיו גם בגן עדן רשמו אותו בתור מוישה, החזון איש פסק ככה. יכול להיות שהחזון איש פסק ככה ובאמת זה היה ככה, גם יכול להיות. יכול להיות שבשמיים כבר ידעו מה שהוא יגיד. התורה ואין היו עידה, אלה שהם לומדים תורה, הגדול ישראל שהם חתיכת תורה, כמו שהגמרא אומרת שתלמיד חכם כל גיפון איש התורה, התלמיד חכם, שכל הזמן בוער בתורה. ופעם שאלו את החזון איש איפה זה כתוב, אז אמר זה כתוב פה זה כתוב על הלב שלי, ממש כמו המילים האלו אמר אז קיינה דברי חיים סנדזר זיידה. שאלו אותה איזה נעלם וזה כתוב, זה כתוב פה דוש תיידה דה תוירה בן יח, התוירה זה אני, פה זה כתוב, תלמיד חכם זה התוירה, ולתוירה יש השפעה על המציאות בעולם הזה וגם בעולם העליון. זה מה שאנחנו צריכים לדעת מן התוירה, מן הנביאים ומן הכסיבים, שהכל תלוי בלימוד התוירה. ומי שרוצה איזה עצה, אם התחלנו שידוכים, עניינים אחרים, צריך לשאול את התוירה. יש 2 ברירות, יש כאלו שמדבוקים בתוירה והם בעצמם יודעים. יש גם דבר כזה אצל הצדיקים, ראינו ששאלו אותם, אז הם פתחו חומש, ומה שנפתח, כך הם עשו. אני שמעתי בעצמי מאחד מצדיק הדור הקודם, שפעם היה לו איזה שאלה על שידוך, והיה לו על השולחן תנ"ך שלם, פתח, בדיוק נפתח בפסוק האישה שנתת עמדי, אז הוא יודע שזה השידוך. פעם היה לו איזו שאלה אם לטבול, שהיה לו ברגליים, איזו בעיה ברגליים, הוא פתח,
הטבלתם באדום אשר בסוף. זה צריכים זכות מיוחדת שמן השמיים יגלו לו בדיוק את הפסוק המתאים. יש גם גויר לגרו, זה משהו אחר. אין לנו עכשיו זמן לספר על זה, אבל יש דברים כאלו שכך כתוב בספר הקודש אגרא דקאלה, שאפשר להתייעץ עם התורה, והוא אומר את זה על הפסוק, גם עדותיך שעשיי אנשי יצוסי, גם עדותיך שעשועי אנשי יצאתי. בתורה שאתה תשתעשע בתורה, זה יהיה אנשי יצאתי, האנשים שנותנים לך עצות. ומי שלא בזה ולא בזה, צריך לשאול מישהו שהוא תלמיד חכם, שהוא עין היועד, המנהיגים נקראים עין היועד, העיניים רואות, הם רואים את הכל. אבל מי זה העין היועד? כל אחד מאוד רוצה לדעת מי זה. דבר ראשון, זה אחד שאין לו נגיעות עצמיות. הוא לא חושב אף פעם מה יהיה לו מזה ומי יהיה לו כדאי או לא כדאי. אין לו נגיעות כשהוא בא לענות למישהו, אין לו שום נגיעה עצמית בעניין הזה. ודבר שני, לדעת את הדס תוירה, זה רק אם זה מהדס תוירה. אם התלמיד חכם הזה גם קורא בעיתון, כמו שאמר לי אחד האדמו"רים, שהוא לא קורא שום עיתון, אז מי ששאל אותו, כבוד האדמו"ר, אם אתה לא קורא שום עיתון, מאיפה תדע את האשקופה? את האשקופה תדע בעיתון. אז האשקופה שרואים בעיתון, מה שהעורך העיתון נותן לו את האשקופה, הוא כותב את הדס תוירה, זה לא דס תוירה, זה דס העיתון. רק דס תוירה שמגיע רק מהתוירה. מספרים על רב מוישה פיינשטיין, שפעם היה לו איזה דין תוירה, והיו צריכים להגיד לו מה שכתוב בעיתון בעניין של שתי הצדדים, נגיד שתי סוחרים, מה כתוב עליהם, הוא הפסיד, הוא הרוויח. אז הביאו לו את העיתון, הוא לא רוצה להסתכל שם, הוא אמר, אני לא רוצה להסתכל בעיתון, מכיוון שאף פעם לא קראתי עיתון, ככה אני יודע שהדס תוירה שלי זה רק מהתוירה. אם אני רק אסתכל בעיתון משהו, אז זה כבר לא דס תוירה אמיתית, כבר ראיתי עיתון, לא רוצה לראות בכלל את העיתון. נכון, היו צדיקים, מנהיגים שכן הסתכלו בעיתון, כל איכות ואיכות הם הדרגה דלאי. אפשר לפעמים להסתכל בעיתון ושלא יהיה השפעה עליו, והוא יישאר עם הדס תוירה. לא ניכנס עכשיו לסוגיה הזאת. אבל מה שאנחנו צריכים לדעת, יש לנו לכל דבר תשובה בתוירה. והתוירה היא הקובעת, והתוירה היא המציאות. התוירה קובעת את המציאות עד כדי כך, שהגמרא אומרת במסכת תענית, שיעקב אבינו לא מת, יעקב אבינו לא ימס. שואלת הגמרא איך זה יכול להיות? כתוב במפורש שהספידו אותו וחנתו אותו וקברו אותו. אמר רב יוחנן, אמר רב נחמן בר יצחק, יש לי פסוק. כתוב בפסוק, ואתה תראה עבדי יעקב ואת זרעך אומרת שמה, מה לזרע, מה זרע בחיים ובחיים? יש לנו פסוק. שבפסוק הזה אנחנו דורשים שיעקב אבינו לא מת, אז ככה זה. אחד יגיד הוא ראה בעצמו שקברו אותו, זה גורניש. אנחנו מסתכלים בפסוק, ומה שכתוב שם, ככה זה. זה הקובע. כמו שהגמרא אומרת במסכת גיטין, שמאיפה אנחנו יודעים שבבל זה בצפון של ארץ ישראל, מכיוון שכתוב בפסוק, ויאמר השם אלי מצופן טיפו תחרו. למה אנחנו צריכים פסוק? כל אחד יכול להסתכל במפה ולראות שבבל זה בצפון של ארץ ישראל. אם לא היה פסוק הזה אתה יכול להתווכח, אולי זה צפון, אולי זה דרום, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. יש פסוק, ככה זה. כך מובא כמה אני חושב גם הבריסקרוב, שהבריסקרוב אמר שהגמרא אומרת שבשעה שנפטר משה רבינו לגן עדן, אז אמר לו התלמיד שלו יהושע, אנא תשאל ממני מה שאתה רוצה, כל הספקות שיש לך בתורה שתשאל לפני שמשה רבינו עולה לשמיים. אמר לו יהושע, האם פעם הנחתי אותך אפילו לרגע, אני כל הזמן למדתי אצלך את הכל, לא נשאר לי שום ספק. הוא אמר לו, כך אתה כתבת בתורה. בתורה כתוב, ומשרתו יהושע בני נער לא ימוש מתוך האוהל, כתוב במפורש. אז אמר בריסקר, בשביל מה התורה צריכים להביא ראיה מהפסוק?
משה רבינו ידע ויהושע ידע שהם לא זזו אחד מהשני כל הזמן. הוא לא עזב אותו אפילו לא לרגע. שמה מביא את הפסוק? זה מה שהוא לא עזב אותו. שתיהם יכולים לדעת בבירור. אם אין על זה פסוק, אז עדיין בגדר ספק. כך כתוב בתורה. התורה היא עושה את המציאות, היא קובעת את המציאות. וכל דבר אפשר לראות בתורה. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. בריישס דבורייני, להתחזק בלימוד התורה, כל אחד ואחד לפי דרגה דלאי. זה מי שנקרא בעצמו, קורא לעצמו תרוסה מנוסה, שלומד כאילו כל היום, שבאמת ילמד כל היום, ושבאמת לא יסתכל בעיתונים, ושבאמת לא יעניין אותו דברים בטלים, ואלו שבגדר קובעי עיתים לתורה, שבאמת יקבעו זמנים לתורה, ולא לבטל אותם בשום פנים ואופן, כמו שכתוב בשולחן ערוך, גם יזדמן לפניו איזה עסק טוב, ומגיע הזמן של השיעור, תלמד את השיעור ותאמין בתורה, בלימוד התורה. וגם אם אחר כך תחשוב שבאמת תפסד את הכסף, תשמח בזה. אל תחשוב, רגע, קבעתי איתי לתורה, אז אני צריך להרוויח יותר. איפה? יש לנו הסכמים. אין לך שום הסכמים. אין לך שום הסכמים. יש לך דבר אחד, אתה צריך לעשות מה שכתוב בתורה. ואני רוצה להגיד עוד איזה וורט חשוב, שעד כמה שבכל דבר בעולם, אפילו פעם ראיתי באיזה ספר דבר מעניין, מאיפה אנחנו יודעים שהשירות זה דבר טוב? אולי זה לא דבר טוב, מאיפה יודעים? כל אחד יגיד לך שזה השירות דבר טוב, זה טוב שיהיה לו כסף, יהיה לו כסף וזהב, הוא רוצה רהיטים, רוצה כלים יפים, מה זה צריך, זה ראיה מפסוק? לא, לא, לא. אם אין על זה פסוק, אם אין על זה ראיה מן התורה, יכול להיות שזה דבר רע. אי אפשר לדעת. אבל מכיוון שכתוב שהשם אמר לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, וזה היה בתור ברכה, בתור הבטחה, שיצאו ממצרים ברכוש גדול, מזה אנחנו לומדים שרכוש גדול זה דבר טוב. אמנם, יכול להיות שזה היה רק לפני מתן תורה, אז היה במצרים. היום רכוש גדול זה שידע ללמוד טוב, ללמד תורה. היום אנחנו אומרים, טוב לתורה ספיחו מאלף וזור בחוסף, אז התורה יותר שווה. אז אני רוצה לסיים את איזה וורט, קצת וורט למדני, להראות לכם עד כמה שבכל דבר אנחנו צריכים להסתכל בתוך התורה. כתוב במשנה במסכת מלכות, כתוב במשנה, שכתוב בתורה שמי שרצח בשגגה, בשוגג, הוא בורח לערי מקלט, ואם הוא בורח לשם, אסור להרוג אותו. הגוי אדום, קרובי משפחה של הנרצח רוצים להרוג אותו, אסור להם להרוג אותו. הוא בערי מקלט. אם הוא יוצא משם, אז גוי אדם יכול להרוג אותו. אז איפה בדיוק הגבול של ערי מקלט? איפה בדיוק הגבול? אז אומרת המשנה, מה הדין כשיש עץ? והגזע של העץ, השורש של העץ, העיקר של העץ, בתוך ערי מקלט, ויש לו נוף שיוצא החוצה, נוף גדול שאפשר, לא נוף מה שאנחנו קוראים נוף כללי, נוף הכוונה לחלק מהעץ שיש מתחתיו יש צל, ואפשר לשבת מתחת לנוף הזה ויש שם צל, אפשר להשתמש בו, ליהנות ממנו. אז מה הדין של העץ הזה, איפה זה ערי מקלט ואיפה לא? יכול להיות הפוך, שעיקר העץ מבחוץ והנוף שלו, ענף הייתי אומר, ענף, הגמרא קוראת לזה נוף, הייתי אומר ענף, משווים ממה מדובר, זה בפנים. אומרת הגמרא, הכל הולך אחרי הנוף. למה? מכיוון מהגזע העץ אי אפשר ליהנות מזה, אי אפשר להשתמש בזה. מהנוף אפשר ליהנות בזה, לשבת מתחתיו בצל. אז אם יהיה עיקר העץ בחוץ והנוף בפנים, הוא נחשב שגם העיקר העץ כאילו הוא בפנים. ומי שיתחבא שם מתחת לעץ הזה מבחוץ לערי מקלט, זה גם דינו כמו ערי מקלט. באותו דבר הפוך. אם העיקר העץ יהיה בפנים והנוף יהיה בחוץ, זה נחשב לחוץ, ומי שיהיה מתחת לעץ הזה שם בפנים, בתוך העיר מקלט, אבל מכיוון שהנוף בחוץ, הוא כאילו בחוץ. בסדר. שואלת הגמרא שאלה,
שאותו דבר יש מעשר שני, מעשר שני, צריכים לאכול רק בירושלים, בתוך ירושלים. איפה אנחנו יודעים בדיוק איפה זה ירושלים, בדיוק לא? יש חומה. בפנים מן החומה זה ירושלים, ובחוץ זה מחוץ לירושלים. שואלת הגמרא, ושם לא משנה אם יהיה איזה עץ שהוא בתוך ירושלים והנוף שלו בחוץ, אם יהיה עץ בחוץ, הנוף שלו בחוץ, לא משנה, החומה. שואלת הגמרא, מה ההבדל בין שתי אלה? אומרת הגמרא, לומדים את זה מהפסוקים. פה כתוב שישבו, אז אם אפשר לשבת מלפניו, ושם זה בשוריכו, לפי החומה. יוצא לפי זה, מה יהיה הדין שיש לדוגמה בירושלים ובעיר מקלט, יש גזע עץ, חומה ונוף. נוף עובר מעליו. נו, זה תוך העיר לפנים העיר. בירושלים אנחנו מסתכלים על החומה. לא משנה איפה הנוף ואיפה העיקר. בעיר מקלט, תלוי איפה הנוף. זה תוך העיר או זה מחוץ לעיר? אז אנחנו רואים יצב גבילויס עמם, התורה היא הקובעת מה זה בתוך העיר, מה זה חוץ לעיר. וכך בכל דבר, כשאנחנו צריכים עכשיו בארץ ישראל ישועות כל רגע ורגע, בצפון ובדרום, ובאיראן ובעיראק ובתימן ובחות'ים וכל מיני מקומות, זה הכל תלוי כשלמדן לומד, הוא מתרץ איזה קושיה של התויס של משהו, והוא מתייגע בלימוד, על ידי זה המטוס טס כמו שצריך. על ידי זה יכול להיות כמה שעות בירה ולא יקרה לו כלום. רק על ידי התויר, אנחנו לא יודעים בדיוק איזה תויר, איזה שורה של הגמרא, ורק על ידי יגיס התויר יהיה לנו שמיר והגונה. רק על זה יצליחו אלה שעושים את השליחות הזאת. פעם היה סיפור אצל רבייני אבנה נייזר, שאבנה נייזר שב ולמד, והכניסו לו קוויטל. מה זה קוויטל? פתק. על מק של לילד, אישה שמתקשה ללידה. היום יש כל מיני פטנטים, גם צריכים לפעמים הרבה ישועות, צריכים לבקש ברכה מהרבה, אבל אז לא הייתה שום ברירה אחרת. מק של לילד זה רק ללכת לרבה. באו לאבנה נייזר, ובדיוק היה באמצע לתרץ איזה קושיה של התויספס או של המשהו, לא משנה. הוא תירץ איזה קושיה. אז הוא אמר, את התירוץ הזה אני נותן לאישה הזאת, ליולדת. בזכות זה היא תלד בנקל, כמובן שכך היה. על ידי התוירה, אתם מבינים? בזכות התוירה, רק הוא שלח את זה במייל מסוים שהיה אז. וכך אצלנו אנחנו צריכים לדעת, על ידי היגיס התוירה, על ידי לימד התוירה, כל איכות ואיכות לפעמים דרגת אליי, רק בזה נצליח בכל העניינים, בכלל ובפרט. לכל ארץ ישראל, זה השמיר והגונה לכל ארץ ישראל, וכל אחד ואחד לגבי העניינים שלו, רק על ידי לימד התוירה. גם כי יסרני בגויים עטו הקפציים, גם כשאנחנו נמצאים בין הגויים ונלמד תוירה, יהיה על ידי זה קיבוץ גלויות. שם יעזור, שנזכה ללמוד ללמד לשמו ולעשס. ליגני לרנן, מה אמרתי עכשיו? להיות מונחים בלימוד. לא מספיק שאתה לומד איזה כבי עשיתם לתואר, לא משנה, כבי עשיתם לתואר איזה שעתיים או 10 שעות, אבל מעניין אותך עוד כל מיני שטויות, זה כבר לא נקרא להיות מונח בלימוד. מונח בלימוד זה וטרידים לדעת סויד, אומרת רש במסכת השבס. להיות טרוד עם התואר, כל הזמן מציק לך, מציק לטובה. אתה רוצה להבין כל הזמן, להתייגע בתוירה, רק זה השמירה והגונה והקים של כלל ישראל. שם יעזור שנזכה לזה, נזכה בקרוב לקיבץ גוליס ולגיל שליים על ידיים השיר צדקיינה במהירה.